חטיף, תפוח אדמה ואורז, ממש טעים. נקלף 300 גרם תפוחי אדמה ונחתוך אותם לקוביות, בערך 2 על 2 כל קובייה. נבשל אותם במים עד שיהיו רכים, ואז נסנן אותם היטב מהמים. נרסק את תפוחי האדמה בעזרת כלי עד שיהפכו לפירה. את הפירה שנוצר נעביר במסננת מתכת על מנת שנקבל מרקם עדין ואחיד, ככה בצורה הזו שאני מראה. נוסיף 2 כפות קמח אורז, נוסיף כף אחת של קורנפלור, שזה המילן תירס, וחצי כפית אבקת אפייה. נוסיף 2 כפות של סוכר, זה יכול להיות גם סוכר חום, אבל לא חייב. נערבב היטב בעזרת מזלג עד לקבלת תערובת אחידה. חשוב שהתערובת לא תצא דביקה. במידה וזה דביק, ניתן להוסיף קורנפלור או קמח אורז עד שהבצק יצא אלסטי ולא דביק. ולבסוף נעבד את הבצק ביד עד לקבלת בצק אחיד, לא דביק ואלסטי, שנוכל ליצור ממנו גלילים. כעת ניצור גליל בקוטר של 2 סנטימטר בערך, ונחתוך בעזרת כלי חתיכות של 2 סנטימטר כל אחת, על מנת ליצור בסוף כדורים מכל חתיכה. כמו שזה נראה כך, כדורים קטנים ועגולים חמודים. נחמם שמן במחבת. רצוי שהשמן יהיה חם מאוד. ניתן לבדוק בעזרת קיסם שהשמן כבר חם. נטגן את הכדורים הקטנים החמודים בשמן ומטגנים עד אשר הכדורים נעשים זהובים. רצוי לערבב בעזרת מסננת כל כלי אחר את הכדורים בתוך המחבת, על מנת שצבעם יהיה אחיד. לאחר שהכדורים מזיבים, נניח אותם בעדינות על נייר סופג כדי להוציא את השמן מהם. וזאת התוצאה הסופית. אגב, יכולים לעשות בכל צורה שרוצים. זה לא חייב להיות כדורים. כדאי ללחוץ על סאבסקרייב על מנת לקבל סרטים נוספים בעתיד.